סליחה שאני מחזיק אתכם פה, אבל אתם חייבים לדעת מי היה הבן שלי. בן שלי קראו לו שי טרמין. ילד שגדל פה בראש פינה, נולד פה בראש פינה. הוא דור שישי בראש פינה. הוא היה לוחם בעורב צנחנים. הוא היה מצטיין מח"ט כשהוא השתחרר. הוא היה אחד מיני מעטים שנבחר, אם מישהו מכם יודע ושמע על הצניחה בפולין עם כוחות נאטו שהיו, אז הבן שלי היה שם גם כן, גם הבן שלי נחת שם, צנח שם. החבר'ה שלו, הצוות שלו, מהטירונות שהם התגייסו ביחד, עד ליום מותו, ב-22.12, ביום שישי אחרי צהריים, קראו לבן שלי, האבא של החיילים, הדבק של הצוות, כי כל מה שהצוות רצה, כל מה שחיילים רצו, כל מה שאזרחים רצו, כל מה שמישהו אי פעם רצה, ושי שמע על זה, שי דאג שזה יקרה. בין אם זה מכיסו, בין אם זה מכיסי, בין אם זה מעזרתו, בין אם זה מעזרתי, מעזרת אשתי, שלומית, שתיבד אל החיים הרוקים. הוא ידע גם כן לבוא ולהפעיל את כל האנשים סביבו. כל מי שהכיר אותו דקה, לא יותר מזה. אני בעצב אומר וצוחק, כן? אנחנו כנראה צריכים להקים עמותת נפגעי שי, נפגעים לטובה, לא לרעה. כי באמת, ברוך השם, אומרים שבעה היא שבעה ימים, נכון? נכון או לא? כן. אתם טועים, רבותיי. המנהג שבעה אצלנו, באמת ברוך השם, היה קרוב ל-40 יום, והוא עדיין לא נגמר. עדיין לא נגמר. אנשים עוטפים אותנו באהבה. במהלך השבעה הגיעו אלינו הביתה. חשבתי שזהו זה. מפה אנחנו צונחים לאיזשהו בור, לאיזשהו תהום. ולשמחתי, לא ככה דברים. עד היום, כל יום שישי, במקום לעשות קידוש לשש נפשות, שזה חמש שהיו בבית, ועוד החברה של שי, יחד זה שש, ולפעמים אורח או אורחת כזה או אחרים שהיו מגיעים. היום, מאותו יום שישי ארור שדפקו לי בדלת, ב-10:30 בלילה, אנחנו עושים כל יום שישי, בלי להזמין אף אחד, בין 25 ל-50 איש בבית, קידוש. שהם כולם מכירים את כולם, אני מכיר את כולם, כן? הם כולם הכירו את שי, אהבו ואוהבים את שי, ואף אחד מהם ומכל הסובבים לא מאמין ששי הלך. איך אמר כבוד הרב? ביאת המשיח קרובה. ושי עוד יחזור אלינו בעזרת השם. שי עוד יחזור אלינו בעזרת השם. אנחנו מנסים כרגע להנציח את זיכרונו, כן? בהרבה הרבה דברים, בין אם זה בראש פינה ובין אם זה בארץ. יש פה בחור שיקר מאוד לליבי, שהוא יצרן של בירה. והבן שלו, ושי, הבן שלו שיבדל לחיים ארוכים, ושי, זיכרונו לברכה, גם הוא כאבא וגם אני כאבא, היינו צוחקים כל הזמן כי היינו מתבלבלים ביניהם, ברוב שהם היו דומים, גם חיצונית וגם פנימית. והיום, ברגע ששי נהרג, אז לילד השני שקוראים לו כרמל, הוא קיבל את התואר במרכאות, כן? חצי, כי הוא עכשיו רק חצי בן אדם. הוא גם ככה מתנהג כרגע, לצערי, כי הוא מרגיש שחצי ממנו נלקח. הם אמנם לא תאומים מאותו אבא ואמא, אבל הם תאומים, ממש תאומים זהים. אין לי פה תמונה להראות לכם, אבל תאמינו לי. מה שרציתי להגיד זה שאוטוטו אנחנו מחר הולכים להוציא לבקבק את המשלוח הראשון של הבירה שתהיה על שמו של שי. הבירה תיקרא טריפל טרמין. אתם תראו, זה לזכרו של שי טרמין.
הבחור היפה הזה פה לידי. כמו שהרב אמר לכם, ואני מאמין שאתם שמעתם והקשבתם, לא סתם שהמילים עברו לכם, איך אומרים, על יד האוזן, תאהבו אחד את השני ותאהבו את ההורים שלכם, במיוחד. שי ידע להגיד את כל מה שהרב אמר. שי היה מגיע, היה לוקח לי סתם, הייתי נרדם בסלון, היה בא מציק לי, מצלם אותי ולוקח את היד ונשק לי את היד, אבא תודה רבה. על מה תודה רבה? אני הרגע הגעתי מהעבודה, נרדמתי בסלון, אתה הגעת מהעבודה שלך, לא יודע מתי, אבל אתה מעיר אותי. אבא, תודה רבה. תודה על זה שאתה אבא שלי. זה הכל. התודה רבה הזאת, אני כאב שכול יודע להגיד לכם, אין לה מחיר. אין לה מחיר. התודה רבה הזאת, זה כל ה-26 שנה שהוא היה חי עד ליום שהוא נהרג, כל ה-26 שנה האלה, כן? הם כעין וכאפס מבחינת כסף או טובות הנאה כאלו ואחרות. אין לזה מחיר. ההכרת התודה הזאת, לבוא לבן אדם לידך ולהגיד לו תודה רבה, במהלך ה-7/30 שאנשים עטפו אותנו, כל אחד שבא וחיבק אותי, כן? אמרתי לו תודה רבה, הוא אומר לי, אבי, אתה לא צריך להגיד לי תודה רבה. אני פה בכדי לכבד אותך, בכדי לכבד את שי. אני פה בכדי לכבד אתכם. אנחנו צריכים להגיד לך תודה ולשי תודה, שבגללו אנחנו חיים פה במדינה הזאת. ובכל זאת התעקשתי ואמרתי תודה רבה. מסיבה אחת פשוטה. תודה רבה לא עולה כסף, אבל היא שווה המון כסף. המון כסף היא שווה. תלמדו, תסתכלו ימינה ושמאלה. אנשים שאתם מכירים, אנשים שאתם לא מכירים, תגידו להם תודה רבה. תגידו להם תודה רבה. אנחנו לא יודעים כמה זמן יש לנו פה על האדמה הזאת. היום אנחנו חיים, מחר מי יודע, אולי לא נקום בבוקר. לא יודע. כשנולדנו, נתנו לנו צ'ק פתוח עד 120, ואיך אנחנו אומרים לכל אחד ביום הולדת, שיהיה לך עד 120, שיהיה לך בריאות. זה מה שאנחנו מקווים שיהיה. אף אחד לא מבטיח לנו שזה באמת יהיה. אף אחד לא מאמין, לא מבטיח לנו. אין לנו ביטוח בחיים האלה. הביטוח הוא אנחנו. תאהבו את האנשים סביבכם ותוקירו להם תודה. הם לא צריכים, אתם לא צריכים שום סיבה בכדי להגיד למי שלידכם תודה רבה. זה גם לא כואב, זה גם לא יוצא מהכיס, זה גם לא יורד מחשבון הבנק, אבל זה נוסף לחשבון הלב. לשם זה נוסף, זה מרחיב לכם את הלב. גם לכאלה שהם כביכול חסרי לב, ברגע שהם התחילו להגיד תודה רבה, הם פתאום יגלו שיש להם לב. אהבת חינם זה דבר חשוב. סליחה שלקחתי מזמנכם, שיהיה לכם שבוע טוב. צדקו, כן. לא ב-100% לאלף. תודה רבה.